על הקהל, אני שמח מאוד על הקהל הרב שהגיע לירושלים דווקא ביום הזה, בימים האלה. אנחנו ממש מציינים יום ראשון, מוצאי שבת, באמת את חורבן העיר, ואני שמח שהגענו לכאן. אנחנו ממש היום עוסקים בנימים, נכון, בדקויות הקטנות של החורבן. אנחנו ממש נגיע לחורבן, ניגע בו, ואני מקווה שזה ישפיע על כולם. זה ישפיע ככה שהוא ביום ראשון, שהוא יצום ויחשוב, זה יחבר אותו קצת, יזכור את הדברים. אז ברוכים הבאים. שמי יוסף, יוסף שפייזר. אני מורה דרך וירושלמי, נולדתי בירושלים. אני לומד במחלקה ללימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה בבר אילן, לתואר שלישי. ובימים האלה אני מסיים את אחד הפרקים בנושא החומה השלישית. המנחים שלי זה דוקטור אבנר עקר וכמובן פרופסור בועז איסו, שהם מוכרים להרבה אנשים, באמת מאוד מאוד ככה מצוינים, והסיור הזה הוא בשיתוף המחלקה. מה שנעשה היום, באמת נעשה סיור מיוחד. סיור מיוחד כי אנחנו נגיע לאזורים שלעיתים רוב האנשים פחות מגיעים, ניגע בנקודות שרוב האנשים ככה פחות נוגעים, וגם התארחו אצלנו מרצים, הלל גבע כבר כאן, פרופסור הלל גבע כאן ממש לידי, ירצה בהמשך דוקטור גבי ברקאי, גם יגיע ויבוא ויכבד אותנו וידבר. אנחנו נגיע לסנט אתיין, בעזרת השם גם מי שיצליח ונצליח לראות שם את מערת הקבורה המפוארת. נמשיך למכון אולברייט, אבל בעיקר נלך על תוואי של החומה השלישית. עכשיו תראו, אנחנו ציבור גדול, אנחנו נכנסים שם לעיר המזרחית, ובאמת המקום יחסית קטן, אז כן, איכשהו אנחנו צריכים איכשהו למצוא את הדרך שם. הסיור הסתיים או במכון אולברייט, ומשם אפשר ללכת לשער שכם או לתחנת הרכבת הקלה בכביש אחת, או שמי שירצה ויהיה לנו זמן, אולי נמשיך לעוד נקודה שהיום אין שם הרבה, אבל שם בעצם נערכה החפירה האחרונה של סוכניק ומאייר, ואתם תשמעו את השם הזה היום הרבה, את שתי החבר'ה האלה, אליעזר ליפה סוכניק ואריה מאייר, ליאו מאייר, אתם תשמעו את השמות האלה הרבה. בעצם אני אתפסתי לכם כרגע מפה, ואני מקווה שיש לכם אותה. בזוגות. בזוגות, יש לנו רק 300 עותקים. המפה הזו נעשתה עכשיו ככה בימים האחרונים בעזרת תוכנת GIS, בשיתוף עם האוניברסיטה העברית, המחלקה לגיאוגרפיה. בעצם היא מתארת את החומה השלישית, את קו החומה השלישית. אתם יכולים לראות שכיכר ספרא מופיע כאן. אם אני מזהים את הפס הצהוב, אני סימנתי כאן את כיכר ספרא במרובע כזה, מרובע ריק, ממש על הפס הצהוב, ירקה כזה. סליחה? לא, יש רחוב החומה. אנחנו נגיע גם לרחוב החומה השלישית. אנחנו כרגע נמצאים בכיכר ספרא, אנחנו נמשיך לכיוון מגרש הרוסים, נרד ברחוב הלני המלכה, נמשיך שם לרחוב החומה השלישית, משם נחצה את כביש אחת ונגיע לשאר האתרים שנמצאים במזרח העיר. אני ארצה לפתוח בציטוט מיוספוס, ואז אנחנו נתחיל ללכת, ובעצם את ההדרכה, ההדרכה תיפתח על ידי הלל גבע. הוא ככה אגיד את הדברים שלו, ואז אנחנו נמשיך. אז נקריא כאן קטע קצר, שבעצם אולי זה הקטע היחיד, אתם צריכים להבין כמה שאלות, זה חומה מרשימה, אבל כל כך מעט מידע יש עליה. אנחנו כאן נקרא פסקה אחת, אולי כמעט הפסקה היחידה. ככה יוספוס מתאר אותה, יוסף בן מתתיהו, בספרו מלחמת היהודים. הוא אומר כך: ראשית החומה השלישית במגדל היפיקוס. מגדל היפיקוס, ייתכן שזה באזור מגדל דוד. זה אזור שער יפו. יש על זה ויכוח גדול. וממנו נמשכה צפונה אל מגדל פספנוס. מגדל פספנוס, אנחנו גם לא בדיוק יודעים איפה זה, אנחנו נדבר על זה. מגדל פספנוס כנראה, ככל הנראה, זה היה באזור הכנסייה הרוסית. או בסביבותיה, כלומר במגרש הרוסים. הוסיפה וירדה אל מול מצבת הזיכרון של הלני. הלני המלכה, ייתכן, עוד פעם, אני המון סימני שאלה, שהכוונה כאן לאזור קברי המלכים. ייתכן. אני קצת מדלג, ואז אני ממשיך, נמשכה מעבר למערת המלכים. מערת המלכים, אנחנו נשמע היום מגבי ברקאי זיהוי אחד, יש עוד כמה זיהויים. אני רק מסביר לכם כמה בעיות יש כאן. פנתה באחד ממגדלי הפינה אל אבן הזיכרון הנקראת מצבת הכובס.
מגדל הפינה, לי יש הצעה ויש גם רבים שטוענים אחרת, מצבת הכובס, אין לנו מושג איפה היא, חברה לחומה הקדומה, כנראה החומה הראשונה, כנראה חומת הר הבית, ככל הנראה, והסתמה בגי הנקרא הקדרון. גיא, הקדרון אנחנו מכירים. קטע קטן, כמה סימני שאלה, לא הצלחתי להגיד כאן ככה כמה מילים, בלי להוסיף איזה סימן שאלה, לכן התוואי הוא בעייתי, התוואי הוא קשה, אנחנו לא יודעים איכן היא עברה באמת. היום נראה שרידים שגם מוטלים בספק, אנחנו נעבור לידם. אני אמשיך את הקטע ואקרא, בעצם הסיבות להקמתה, למה הקימו כזאת חומה גדולה, היא ענקית. כי העיר שנגדשה בהמון תושבים גלשה אט אט אל מעבר לחומותיה. כלומר, ירושלים שבית שני באמת הייתה עיר גדולה, מרשימה, רבבות של עולי רגל הגיעו לבקר בעיר, ולאט לאט אנשים התחילו לעבור ולגור מצפון לעיר, באזור גבעת בית זיתא. גבעת בית זיתא היום בעצם זה הגבעה שהרוב המוסלמים מוקם עליה, שכונת בבא חוטה, מי שמכיר, ממש מול האנטוניה. שם אנשים התיישבו, יכול להיות שגם היו שם מחנות בסמוך, היו שם מחנות של עולי הרגל, ולכן גם הם התיישבו שם. ייתכן. אני אמשיך לקרוא. ואכן התושבים התפשטו לא במעט ואיחדו את השטח שמצפון להר הבית עם הגבעה, עד כי ישבו גם גבעה רביעית, הנקראת בית זיתא, בית זית. היא שוכנת מול מצודת האנטוניה ומופרדת ממנה בתעלה עמוקה. התעלה נחפרה במחשבה תחילה כדי שהניתוק מן הגובה יקשה על הגישה ליסודות האנטוניה. מצודת האנטוניה כיום מזוהה עם אזור התחנה הראשונה, השנייה, השלישית בוויה דולורוזה, צפון הר הבית, יש שם בית ספר אומריה, ובעצם אז גבעת בית זיתא זה הגבעה שם, שממול. שם התחיל היישוב, ואני קצת מדלג. בלשון בני המקום נקרא השכונה החדשה בית זיתא, שם שאפשר אולי לתרגמו ללשון יוון, קיר החדשה. כלומר, ירושלים גדלה, ברוך השם, אנשים הגיעו, התיישבו מחוץ לחומות ירושלים, כלומר מחוץ לחומה השנייה, באזור שנקרא בית זיתא, ואגריפס, המלך אגריפס, בשנת 41, החליט שהוא רוצה לבנות חומה ענקית, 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 שתקיף אזור עצום, תחשבו עד 100 שערים. אגריפס הראשון? אגריפס הראשון, כן. מלך בין 41 ל-43 לספירה. הוא החליט שהוא רוצה לבנות חומה. הסיבות לבניית החומה גם, סימני שאלה, אנחנו נדבר עליהם. הוא לא סיים את בניית החומה. למה? יש כמה גרסאות, אנחנו גם נדבר עליהם. בכל מקרה הוא לא סיים. החומה הושלמה בעצם רק ערב החורבן. המורדים השלימו את החומה, ובעצם שטיטוס הגיע וראה את חומות ירושלים, החומה הראשונה שהוא היה צריך להתמודד מולה היא החומה השלישית. לכן אני שאומרים שירושלים בסי תפארתה, ערב החורבן, ירושלים כללה את החומה השלישית, שהיום אנחנו הולכים בעקבות התוואי שלה. לא נספיק להגיע לכל התוואי, אמרנו שהייתה חומה ארוכה ורחבה ומרשימה, אבל אנחנו נלך לפחות ככה חצי ממנה. ותראו באמת את ירושלים, תבינו את גודלה ואת עוצמתה של ירושלים בשלי הבית השני. עד כאן ככה הקדמה הקצרה, שככה נעשה סדר בדברים. אז זהו, אנחנו נתחיל ללכת, נחצה את הכיכר לכיוון הכנסייה, לכיוון בית המשפט, שם הלל גבע, פרופסור הלל גבע, יגיד כמה מילים. הפליירים. אז זהו, אנחנו כרגע נמצאים, עברנו את מגרש הרוסים. מגרש הרוסים נבנה כאן חלק מהקפיטולציות ב-1860, ובעצם שיצאנו מכיכר ספרא, נכנסנו בשער שלו, וכאן באחורינו יש כאן שער נוסף שנמצא כאן, מי שרוצה, יש שם איפה שהמצלמות, זה בעצם אחד השערים של מגרש הרוסים העתיק. כרגע אנחנו בעצם עברנו נקודה אסטרטגית. הכנסייה כאן היא שיא הגובה של מגרש הרוסים, ויש דעות, באמת, יש הרבה אנשים שאומרים שהמגדל המכונה פספנוס, שבעצם היה מגדל ענק, עצום, הוא היה מתומן, ראו בו מצד אחד את הים התיכון, מצד שני את ירדן, הוא היה כולו עשוי שיש, הוא היה ככה פאר התפארת, אם מי שילך לדגם של אבי יונה במוזיאון ישראל, יראה את מגדל פספנוס כמגדל השולט ביותר על כל אזור ירושלים.
ויש דעות שממקמות אותו ממש כאן, איפה שהכנסייה, ממש מתחת הכנסייה, מעולם לא מצאו שרידים, אבל ככה זה נורמלי להגיד, אפשר להגיד בראש, בשיא הגובה. אז רגע, אני אגיד כאילו, עשה טיפה סדר לאן אנחנו הולכים, אנחנו חייבים להמשיך, אני כאן רואה מאיר ראוטר מסמן לי. אז תראו, בעקבות השאלות כאן ששמענו, נדרשו עשרות חוקרים לסוגיה. אתם צריכים להבין שמתחילת המאה ה-19, רובינסון, אני יש לי כאן רשימה ארוכה, ווילסון, וורן, השמות הגדולים ביותר, הגיעו לכאן ופשוט הציעו הצעות, התחילו להציע הצעות. כן, בתקופה ההיא, במאה ה-19, היו שרידים על פני השטח. היו שרידים על פני השטח, עם הזמן או שהמקום פשוט הפך ולהיות בנוי, דוגמה מגרש הרוסים, או ששדדו את האבנים, כי הם היו אבנים טובות. אני מצאתי איזה מקור שאומרים שבעצם לקחו את האבנים מהחומה השלישית לבנות את האוספיס האוסטרי ברובע המוסלמי, שאתם עומדים שם על התצפית. בצער שכם, הרומי. כן, בצער שכם. כאן בדיוק באזור הזה, כנראה שהיו איזה שרידים. אתם יכולים לראות במפה שחילקתי לכם, יש קטע שעושה מעין איזה סגול, זה נקרא חומת רובינסון. אז רובינסון הגיע לכאן בשנת 1841, הוא הגיע לכאן, וראה שרידים על פני השטח. יש לו מפה, הוא סימן את השרידים. אני לקחתי בעצם את המפה שלו, והדבקתי אותה על מפה טופוגרפית עדכנית, ככה יותר מסודרת, של היום, אמרנו ב-GIS, ובעצם מה שיצא זה הקו הזה, הקו הסגול הזה. יש כאן גם את הבניינים המודרניים, ובעצם עכשיו אנחנו יורדים דרך רחוב הלני המלכה, שבעצם, פחות או יותר, אנחנו דורכים על השרידים הקדומים של ייתכן שהחומה השלישית שרובינסון ראה כאן בתחילת המאה ה-19. אז אנחנו חייבים להמשיך, כי מחכים לנו בסנט אתיין. אז אנחנו נרד ברחוב הלני המלכה וניקח שמאלה בהמשך התוואי ברחוב שבטי ישראל. גבי ברקאים. גבי ברקאים, מחכה, אוקיי. תודה רבה. אז ככה, אז רינה אבנר וכפיר רביב חפרו שם בבור שבצלל הישן, החדש, סליחה, בשנת 2014 כחפירת הצלה. הם מצאו שם בסיס, הם בעצם קיוו למצוא את החומה השלישית, מה שמצאו זה בסיס מאוד דל, אבל מסביב לבסיס הזה, בסיס אבן, מצאו 79 אבני בליסטראות, והם טוענים שבעצם הם עלו על חלק מהחומה השלישית. סנסציה, כתבות בטלוויזיה, מה שאתם רוצים, ויינט, וישר צעקות. רוני רייך יצא נגדם, אמר מה פתאום, זה לא בסיס ולא נעליים, זה לא חומה שלישית. יכול להיות שבעצם זה היה אזור של עמדת הירי של הצבא הרומי, כי אם אתה מוצא כל כך הרבה אבני קלע ואבני תקיפה כאלה, כנראה שזה היה מאגר, כמו תחשבו שהיום יש איזה סוללת תותחנים שבעצם מפזרת הפגזים ליד. כלומר, זה היה האזור שממנה עמדו מכונות הירי וירו על העיר, כאן ממש במגרש הרוסים. הם עדיין טוענים שזה היה חלק מהחומה השלישית, ובעצם כל האבנים שראינו והיו מפוזרות שם, בעצם האבנים שפגעו בחומה. וייתכן, ככה הם טוענים, ככה מאוד לא פשוט,
הם טוענים שבעצם זו נקודת הפריצה של החומה השלישית לירושלים. החומה בעצם נפרצה כבר בחודש אייר, ובין חודש אייר ועד י' ז' בתמוז, הלחימה הייתה בתוך התחום של החומה השלישית. אז החפירות האלה כבר נעלמו, אפשר לראות סרטוטים, אפשר לראות מפות, אבל לא קיימים. כאן ניקח שמאלה. אנחנו ברגע זה ממש דורכים על השרידים העתיקים של רובינסון, אנחנו ממש דורכים על תוואי החומה. אנחנו דורכים ממש על תוואי החומה. בעולם המחקר רוצים ממש הוכחות חד משמעיות, אולי אפילו כתובת החומה השלישית, אגריפס וכן הלאה והלאה. אבל אנחנו כחוקרים לפעמים מרשים לעצמנו א' לדעת שאין חדש תחת השמש, ושלפעמים ההיגיון הוא אכן היגיון. את התוואי של החומה הראשונה ולפחות את רובה של השנייה אנחנו יודעים, והחומה שאכן הקיפה את הר ציון ומה שהיום הרוב הארמני של היום, היא חומה מוכרת, אין אליה כמעט עוררים, ולכן אך טבעי הוא שיהיה המשך קו. החומה בדרך כלל נסמכת לחומה כדי לא ליצור פרצות או עומקים שהם עלולים להפריע או לסייע ביד האויב להגיע אל החומה, ולכן כשהיא תימשך בקו פחות או יותר ישר מהפינה הצפון מערבית, זה אכן הגיוני, מסתדר גם עם התיאור של יוסף בן מתתיהו, ולכן לא ניפול מהרגליים, ולא סתם כולם מחפשים כאן במגרש הרוסים את החומה, ולכן אם אכן נמצאה איזשהו משהו שיכול להיות אולי מגדל ולידו המון כלי מלחמה שמלמדים לא רק אולי על עמדה, אלא יכול גם על ריכוז מאמץ ולחוץ את חומה את התחוניות, לכן אני לא חוסר את הרעיון הרוסים, כי זה חלק מלחמה. השאלה כמו שאתה, כמו שראיתי בקודם אצל הלל גבע מאוד, למה נבנתה החומה, ותכף יוסי ירחיב על זה, אני רוצה רק שני דברים נוספים. אחד, הערה לגמרי, הערה חוץ ממה שראינו, יוסי, מה שאנחנו עושים, אנחנו מכירים את הרעות יוסי, זה סמדור. הכנסייה פה? כן. ומה זה הבניין הזה? לא, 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 שנייה, הכנסייה... זה כן. זה סנט אתיין. רגע, חברים. ימינה, ימינה. כל מה שאמרת על בצלאל, לא שמענו. באמת? יש בעיה של טווחים. יש בעיה של טווחים. מטווח מסוים והלאה לא שומעים. אוקיי, הבנתי. עכשיו אני מקווה ששומעים. בסדר. אני אומר שיש רמזורים ואנחנו נתקעים. 100%, קיבלתי. אני אחזור על דברים קצרים. אני אחזור ממש בקצרה. עמדנו ליד אתר בנייה, בצלאל החדש, יש שם היום בור גדול. שנת 2014, כפיר ארביב ורינה אבנר ערכו שם חפירות הצלה. היום בעצם מתחת לאדמה נעלמו. בחפירות האלה הם ציפו למצוא חלק מהחומה השלישית. בעצם הם מצאו מסד אבן גדול, אבל יחסית ככה הרוס, די פשוט, יש שם איזה מצע כזה של אבנים. אוקיי, הם טענו שזה שרידים של החומה. יותר מזה, הם מצאו שם יותר מ-79 אבני קלע. ואז הם אמרו לי, תראו, זה לא רק שריד החומה, זה נקודת פריצת החומה השלישית. כי אנחנו יודעים שהרומאים פרצו מהאזור המערבי. הם אמרו, הנה, תראו, מצאנו נקודת הפריצה. ואז ישר הגיע הוויינט והגיעו מה שאתם רוצים, באמת כל כלי התקשורת. והאמת היא סברה באמת ככה מרשימה, יפה, מעניינת. ולמחרת בכנס, רוני רייך, פרופסור רוני רייך, שהוא גם ככה חוקר דגול, אמר, מה פתאום?
זה לא חומה ולא נעליים, אולי זו חומת המצור הרומית, אולי, ואם כבר זה לא חומת המצור, אלא זה פשוט עמדה של סוללה, של קטפולטה, או זה אחד בליסטרה, או אחד מהמכונות המלחמה הרומים, ובעצם כל הריכוז של אבני הקלע הוא פשוט נמצא שם כי הם ירו אותם. לא משומש. כן, זה לא השתמשו בהם, אמרנו כמו פגזים של סוללה, בדיוק תחמושת. אז באמת זה בסימן שאלה, אפשר לראות תרשימים, המקום יותר נעלם, זה מתחת לאדמה. אבל עדיין, אם במידה וזו חלק מהחומה, אוקיי, אנחנו נזדרז מאוד. אם זה חלק מהחומה, בעצם זה השריד היחיד מהחומה בפן המערבי שלה, שימו לב. אם אתם מסתכלים, זה השריד היחיד שנמצא בפן המערבי, חוץ מזה הכל ספקולציות. אוקיי, אנחנו הלכנו מכיכר הספרה עד לכאן, אנחנו בעצם דורכים על החומה. ירושלים בעצם הגיעה עד לכאן, אתם צריכים להבין, ירושלים ערב החורבן הגיעה עד לפה, באמת עיר משמעותית, עיר גדולה. למה בנו את החומה? אז הלל גבע אמר, אבל אני אגיד... אנחנו ממש דורכים, אנחנו ברחוב חומה השלישית. הרחוב הזה נקרא רחוב החומה השלישית, על שם השרידים שפשוט נמצאו פה. אנחנו בעצם, אנחנו עכשיו עושים טיילת החומות, ממש ככה, זה ביטוי שעכשיו עלה לי. טיילת החומות, טיילת החומה השלישית. המפה זה צבע? כרגע אנחנו נמצאים במפה בצבע בדיוק איפה שהצהוב נפגש עם התחלת. סגול תחלת, אנחנו ממש בתחלת כרגע. אוקיי. רק מה שלושת המבנים האלה שיש? כן, אז המבנה, איזה מבנים? אחד מהם זה כיכר ספרה, הזה עם האלכסונים זה הכנסייה, והיותר הזה שנראה כמו איזה מרובע כזה, זה בית הסוהר, איפה שקרוב לסגול, בית הסוהר הבריטי. טוב, בעצם ירושלים מוקפת בגאיות עמוקים, צד אחד הקדרון, ממזרח, נכון, וממערב גיא בן הינום, האזור הפנוי ביותר הוא מצפון, כמו שאמר הנביא, מצפון תיפתח הרעה, ירמיהו. גם בימי קדם, גם היום, נקודת התורפה של ירושלים הייתה צפון העיר. ירושלים בימי הבית השני הוקפה בכמה חומות. יש את החומה הראשונה, שיצאה משער יפו עד אזור, אני מדבר בפן הצפוני שלה. אני מקווה שאני עושה לכולם סדר ולא סלט, החומר קצת מורכב, אין ספק. החומה הראשונה ירדה משער יפו ועד הר הבית. חומה שנייה, יש עליה ויכוחים, אבל זה בערך משער יפו לאזור אביה דולורוזה עד מצודת האנטוניה, כנראה. ובאיזשהו שלב, החומה השלישית היא הייתה החומה שהקיפה עוד שלב מצפון, כי בעצם זה היה אזור התורפה. נקודת התורפה של ירושלים הייתה מצפון. למה הקיפו את האזור הזה בחומה? הלל גבע התייחס לזה. ופשוט יוספוס מזכיר בצורה נורא פשוטה, ירושלים גדלה, אנשים התיישבו מחוץ לחומות העיר העתיקה, ופשוט אגריפס החליט שהוא מקיף את האזור בחומה. לפי דעתי, ואם תרצו אחר כך אני אקריא לכם ככה את הציטוט, יש אזור שנקרא המישר, ולפי דעתי המישר בעצם כאן. יוספוס אומר שעולי הרגל הגיעו וחנו במישר. כאן זה המישר, עולי הרגל פשוט חנו מצפון לעיר ובאיזשהו שלב אולי גם אפילו התיישבו כאן חלקם ואז זה פשוט ככה היה טריגר להקיף בחומה. אבל אז תגידו רגע, מלך רומי או מלך בחסות הרומים, איך הוא בונה חומה? ועל זה נדבר, איך יכול להיות שמישהו כאן עושה בונה חומה מתחת לאף של הרומים? זו שאלה, אנחנו נתייחס אליה עוד כמה דקות. אני רוצה לסכם כאן, אנחנו צריכים להגיע לסנט אטיאן. אנחנו עכשיו נמשיך על קו החומה השלישית. מרגע זה ועד להודעה חדשה אנחנו נעבור על קו בדוק, או כמעט בדוק. בשנת 1925 סוקניק ומאייר התחילו חפירה שהיא בעצם החפירה הראשונה של האוניברסיטה העברית מעולם. והחפירות האלה שנקראות חפירות סוקניק-מאייר הן החפירות העיקריות שנערכו בחומה השלישית. כמה עונות חפירה, מ-1925 עד 1928 וב-1940. הם מצאו קו באורך כולל של 1200 מטר מאותה חומה. אנחנו בעצם מתחילים ללכת על השרידים של אותה חומה. עד עכשיו היינו על השרידים או שהם ספקולציה או השרידים שרובינסון ראה. כרגע אנחנו ממש עומדים על שרידים בדוקים. מתחת למבנים האלה, לחלקם לפחות, מצאו שרידים בכמה מקטעי חפירה.
ומרגע זה התוואי הוא תוואי בדוק, פחות או יותר. יש כמה מקומות שהם השאירו את השרידים חשופים, אנחנו עוד רגע נראה אותם. בכל מקרה, מכאן ואילך, זה תוואי ככל הנראה בדוק. אני אגיד מילה ממש ככה לקראת סיום. כאן ממולי יש כאן כנסייה שנקראת הכנסייה הרומנית, ממש לפני הישיבה של תולדות אהרון. כאן מימין יש כאן מנזר פולני. בהמשך אנחנו מצד ימין נראה כנראה התקהלות, ושם זה ביתו ובית המדרש של הרב ברלן, ששם הוא ראש ישיבת שובו בנים, וכאן לאחרונה היה בכותרות. אז אנחנו כנראה נעבור. אני כן אזכיר ויאמר שידידי יחיאל, שנמצא כאן בקהל, כותב כרגע מאמר על ערמות הדשן. אני סליחה יחיאל אם אני לא מבטא את שם משפחתך נכון, גולדבר, כן, אני מקווה שאני, סליחה, יש לי... ויחיאל באמת טוען שערמות הדשן מהמזבח, אתם תקראו את זה במאמר, אם הם מראים שם יד, אתם תקראו את זה במאמר שהוא יוציא, הוא טוען שערמות הדשן היו כאן באזור, הרימו את הדשן מהמזבח והעבירו אותו לכאן, אתם תקראו את זה במאמר שיצא בעזרת השם בקרוב. אנחנו ממשיכים לכיוון כביש 1, נחצה את פסי הרכבת, וממש אנחנו דורכים ברגלינו על קו חפירות צוקי נקמאיר. אחת היחידים של החומה השלישית, אבל לצערי אנחנו נחזור אליהם, משום שגבי ברקאי ממתין לנו בסנט אתיאן. אז אנחנו עושים רגע, איך אומרים, הפסקה, וחוזרים בזמן, נחזור בזמן כמה מאות שנים, כי סנט אתיאן אנחנו מדברים על אזור בית ראשון. אז עכשיו מי שאפשר לראות כאן את הגן, אנחנו עוברים, אנחנו לא יושבים, כי אנחנו צריכים להמשיך לסנט אתיאן, גבי מחכה לנו. אז אנחנו נחזור לפה, אל דאגה. הוא כבר כאן? הוא יושב, יפה, יפה, בוא נראה. ייתכן שבנו חומה גם כדי שיבנו אותו פעם פסח בתוך החומות, כמו שעברת עולי רגלים? ייתכן לגמרי. כי תורבן פסח נכן אך ואין. אני יודע, אני יודע, ודאי, ייתכן לגמרי. אז בעצם, אנחנו כרגע עומדים, אתם בעצם יושבים, על אולי... אחד הקטעים הבודדים שבאמת ניתן לראות השרידים של החומה השלישית. אנחנו חוזרים, הוא דיבר על בית ראשון גבי, אנחנו חוזרים עכשיו שנת 40-41 לספירה. אמרנו שאגריפס החליט לבנות חומה, לא ברור למה, ובנה את החומה. באיזשהו שלב, בשנת 43, אגריפס מת. אבל יש לנו כמה מקורות, יש לנו כמה מקורות שונים שמתארים לנו למה אותו בחור, למה אותו אגריפס, הפסיק לבנות את החומה. אז במקור אחד הוא פשוט מת, ולכן החומה הפסיקו לבנות אותה. מקור שני אומר שבגלל שהוא בנה את החומה והרומים לא אהבו את זה, הם פשוט עצרו אותו מלעשות את זה. עכשיו אנחנו יודעים שאגריפס כנראה לא התכנן למרוד ברומא. יש כאלה שאומרים שכנראה פשוט הוא אהב את הכבוד. הוא אמר, אני ככה רוצה שיהיה לי עיר, עיר גדולה. ירושלים באותה תקופה הייתה, אמרנו, עיר ענקית. פיליניוס הזקן מכנה את ירושלים המפורסמת בערי המזרח. כלומר, שנית, רק לרומא. ירושלים הייתה עיר משמעותית, והוא רצה ככה להרחיב את החומות. ובעצם זה מאהבת היוקרה, הנה, זה כמו הבחור שיש לו מרצדס. הוא רוצה שיהיה לו עיר עם חומה, ולכן הוא בנה אותה. הרומים לא אהבו את זה, ולכן הם עצרו אותו. אז זה עוד סיבה. בכל מקרה, בשנת 43 הוא נפטר, ובעצם החומה הייתה פרוצה, הייתה ככה חצי-חצי, ובעצם הושלמה, כמו שאמרנו, על ידי המורדים. ממש בעיצומו של המרד. בעיצומו של המרד, המורדים החליטו לשנס מותניים ובנו את החומה. למה אני מספר לכם את כל זה? כי בעצם השרידים שמצאו כאן סוכניק ומאייר, שבעצם אנחנו רואים את העבודה שלהם כאן, היו שרידים מאוד מאוד דלים. ומולם... הם תיארו חומה, הם תיארו חומה דלה, והם קבעו שזוהי קו החומה השלישית שבעצם אנחנו יושבים עליו. גבי ברקאי הזכיר את
את אחד מגדולי הארכיאולוגים ונסה, והוא באמת טען שזה לא קו ולא חומה ולא נעליים, כי הייתה לו בעיה תיאולוגית עם הסיפור. כמו שגבי אמר, אם זוהי החומה השלישית, החומה השנייה זה חומת העיר העתיקה, ואז יש לו בעיה עם קבר ישו, ולכן הוא פסל אותם תוך כדי עבודה. אני אתן לכם עוד דוגמאות לעוד דעות. אז אמרנו שסוכניק מאייר ואולברייט ואבי יונה טוענים שזו החומה השלישית. קאטרין קניון, שהייתה חופרת כאן בתקופה הירדנית, טוענת שבעצם החומה הזו שאתם יושבים עליה כרגע היא בעצם חומת מחנה הלגיון הרומי. הרומאים בנו מחנה לגיון אחרי שהם פרצו את החומות, וכנראה שזה היה באמת מחנה הלגיון, חומת מחנה הלגיון. היא טענה כי באמת השרידים כאן הם כל כך דלים. היא אומרת, תקשיבו, אגריפס היה מלך, הנכד של הורדוס, כנראה שידע איך לבנות. והחומה כאן נראית כל כך דלה, שכנראה זה לא חומה הרודיאנית, זה לא חומה של אגריפס, לא מתאים. בכל מקרה, אז היא טענה שזה בעצם מחנה, חומת מחנה הלגיון. התלמיד שלה, המריק, טען שבעצם החומה הזו היא חומת המצור, והחומה של העיר העתיקה היום היא החומה השלישית. אני נותן לכם ככה עוד, רץ אתכם יחד עם הדעות. חוקר אחר טען שבעצם זו חומה מימי בר כוכבה. אתם מבינים לאן אנשים, כמה סוגיות יש על אותם אבנים האלה שאתם יושבים, אז אוקיי, בר כוכבה. מישהו אחר טען, סליחה? חומה הזו היא בעצם חומה מימי בר כוכבה, זו היא חומה של העיר שבר כוכבה, אתם צריכים להבין. היום זה הופרח מכל וכל, בר כוכבה לא כבש את ירושלים, אבל אנשים פשוט לא קיבלו את הטענה של סוכניק ומאייר וטענו שזו חומת בר כוכבה. ההצעה האחרונה שניתנה איתנה בשנת 2000, ג'ודי מגנס, שהיא באמת חוקרת, בעלת זכויות, היא חופרת היום ליד הכנרת, והיא טענה שזוהי חומתה של איליה קפיטולינה. אחרי מרד בר כוכבה, הרומים בנו עיר חדשה שנקראת איליה קפיטולינה, והיא טענה שזוהי החומה הצפונית של איליה קפיטולינה. למה היא אמרה כך? כי כולם מכירים, בעצם אני עברתי את הסיור של העמיתים מטיולים בשער שכם, מתחת לשער היום, שם את הכיכר הרומית, ויש שם הרחבה גדולה, היה שם את העמוד, והיא טענה שבעצם הרחבת שער שכם היא מרכז העיר הרומי, ואם זה מרכז העיר הרומי, הוא צריך להיות במרכז העיר, ואם שער שכם במרכז העיר, צריך להיות חומה מצפון. אז לפניכם חומת העיר של איליה קפיטולינה, על פי ג'ודי מגנס, הצעה משנת ה-2000, כאילו משנת 2000, סליחה? שער ניצחון שלא היה מחובר לשום דבר. שער שלא היה מחובר לחומה. אני כן אגיד לכם, שממש קרוב אלינו, בערך 150 מטר, מצאו עוד שרידים של שער, שאחד מהמנחים שלי, אבנר עקר, אני צריך להזכיר אותו, חקר את הכתובת שנמצא על השער, והוא אומר שהשער עמד, שער ניצחון, כלומר עמד חשוף, בלי קשר לחומה. אז השער היה, עמד שם. עכשיו, לפני שנמשיך, אני אגיד מילה אחרונה על מה שראינו. אמרנו שיוספוס מתאר כל מיני אתרים באזור החומה השלישית, ואמרנו שאנחנו חלוקים על רוב האתרים. אחד האתרים, אם מישהו יסתכל ככה במקורות, יסתכל טוב, ויקרא מגדל ספסיפנוס, ואז מצבת הזיכרון של הלני, שאמרנו שככל הנראה קברי המלכים, ואז הוא הולך למערת המלכים, נמשכה מעבר למערת המלכים. גבי ברקאי חולק עליי, אבל פרופסור קלונר ואחרים טוענים שמעשה מערת המלכים, שהחומה השלישית עברה בסמוך, זוהי המערה המפוארת של סנט אתיין. והם אומרים שהיא מערה כל כך מפוארת שכנראה מלכים היו קבורים בה. ולכן אנחנו נמצאים בחומה השלישית, בסמוך למערת המלכים שכרגע ביקרנו בה, ואז יש לנו ככה, איך אומרים, התאמה בין השטח לבין הארכיאולוגיה. גבי ברקאי טוען שמערת המלכים היא בעצם מערת צדקיהו, שנמצאת בסמוך לשער שכם. זוהי דעתו, לכן הוא לא הזכיר. אבל אחרים אומרים שזו מערת המלכים, זו החומה השלישית, ומערת הקבורה של הלני, זה קברי המלכים, שבאמת צריך לבקר שם רק סגורים. זה מקום סגור וזה מקום שבעייתי מאוד לבקר. אני כן אגיד לכם במשפט אחד ואז נמשיך. שמענו הרבה דעות. החומה השלישית כאן, החומה השלישית שם. בשנות ה-70 ערכו כאן חפירה נוספת של
שרה בן אריה, והיא חפרה בעצם פעם נוספת את החפירות של סוכניק ומאייר, ובעצם הקטע הזה נחפר פעמיים, פעם אחת על ידי סוכניק ומאייר, פעם שנייה על ידי בן אריה בשנות ה-70, וזה הקטע החשוף משנות ה-70, והיא מצאה כאן מגדל. אנחנו כאן, החבר'ה שם שיושבים, יושבים בעצם על מגדל שפונה צפונה. כלומר, הוא מגן על העיר שהייתה דרומה, המגדל פנה צפונה, ואחרי החפירה שלה כמעט ואין ספק שזוהי חומה שהגנה על ירושלים, הגנה כלפי צפון, נמצאו כאן חרסים מבית שני, וכמעט מעל כל ספק זוהי החומה השלישית של ירושלים. כלומר, ירושלים הגיעה עד לכאן. הדברים האלה באמת כבר נסגרו, הוויכוחים האלה, איך אומרים, הוסדרו. מה שחשבתי לעשות עכשיו, אני יודע שכבר השעה מאוחרת, יש כאן עוד קטע חשוף קטן שוודאי רובכם לא מכיר אותו, הוא מלא בזבל, זה קצת עצוב, אנחנו נראה אותו. אנחנו נעבור ליד משרד המשפטים, ליד הגדר, אני ממש נלך על תוואי החומה שתהיה מתחתנו, ונגיע למכון אולברייט. עכשיו במכון אני אראה לכם איפה שהיה השער הראשי, כמו שער שכם של היום, השער הראשי צפונה, מירושלים, שער הנשים זה נקרא, ככה יוספוס מתאר אותו, שער הנשים. ואנחנו נצפה דרך הגדר של אולברייט, כי כבר הם הלכו הביתה. היה שווה לשמוע את גבי, אבל זה קצת התארך. אני אראה לכם באמת איפה המשיכו החפירות, אנחנו נראה את מכון אולברייט, אני ככה דרך הגדר. ושם אני מאמין שנסיים את הסיור. נעשה פעם אחת, אם ירצה השם, סיור נוסף, שמדבר על החצי השני. החצי השני הוא כולל עוד קטע של סוכניק ומאייר, בתוך השכונות שם, באיזה חצר, שאיזה בית של ערבים. ואז אני גם, אולי בסיור הבא, אני אתאר לכם את ההצעה החדשה שלי לתוואי שבעצם לא נחשף. ההצעה שלי מופיעה כאן, בצבע חום. תוואי אפשרי נוסף לקו החומה המזרחי. אין שם שרידים, הכל לפי טופוגרפיה ותוכנות מחשב, וגם על פי רמזים שיש אצל יוספוס, והבנה של המרחב. יש שם, מי שמכיר, חומות, בריכות בית חיסדה ובריכות ישראל, וככה עם עיון רב במקורות חז"ל, אני ככה מגיע שם להבנות שהן היו חייבות להיות מחוץ לעיר. יש שם גם עניינים טופוגרפיים, עניינים של שליטה, עניינים של הגנה, ועוד ככה דיוקים אצל יוספוס. אבל זה קשור באמת אולי לסיור אחר. נשאיר אתכם קצת במתח. אז יש קטע שאני קצת שיניתי. אז זהו, מי שרוצה ללכת עכשיו, כבר התעייף, כביש מספר 1 ממש כאן, ואפשר ללכת לתפוס רכבת. מי שרוצה להמשיך, מוזמן מאוד. נגיע למכון אולברייט, זה עוד 200 מטר. נסביר שם עוד כמה דברים, ואז נתפזר. מי שרוצה ללכת... כן. מי שאיבד כובע, נמצא פה. המכשירים לא אליי, המכשירים לעמית. William Foxwell Albright, who was very much a founder of modern biblical archaeology. He was an American working very actively in the teens and 20s, 30s. By the 40s, he wasn't saying anything anymore. He was the director of the institute here. At the time, it wasn't called the Albright because that would be strange. It was called American Schools of Oriental Research. The school itself was here already in 1900, so we're celebrating our 118th anniversary this year. Wow. Yeah. I was here the whole time. You look very well preserved. Thank you. It hurts a little bit. Originally, we were founded as a place in which American biblical scholars would come to experience the Holy Land. You know, at that time, in say 1900, everyone who was studying the Bible had even been here. So everybody thought this was a desert, it never rained here, there were no mountains, it was like dunes, sand. So one of the early founders decided, oh, we really need to find a place on the ground where people can experience the Holy Land and thereby forming their biblical interpretations. And to some extent, these were a lot of theology students, but these theology students also ended up the first archaeologists. So they would come here and they would spend several months, maybe a year, and they would get together, they would do their biblical research,
church, but they might say things like, you know, Joshua conquered Ai, and then Joshua did this, and then why don't we figure out where those places are and what the story is? And so they went out, and these were, from a school perspective, these were field trips. But these field trips were the beginnings of biblical archaeology. So they would go out, they would find new places, they would do surveys, and eventually they would do excavations. And that's the story. That's the foundation. Things have changed a little bit. We now know where a lot of places are. We still have fellows who come here on research grants, and they still go out on field trips, but it's a little more touristy, I think, today. Great. What is the building, what is the complex for today? Great. So, I started this because you were asking about Albright, so I will segue into your question. You're the director? Okay, who am I? Who are you? My name is Hugh Adam. I'm the director of the Institute here, and I'm also co-director of Megiddo Excavations, which is on right now. I just feel that I look disgusting, so please don't try to hug me. It's okay. Good. So back to Albright. So Albright was one of the directors here in part of this bringing of American scholars, later European and international scholars here to learn about the Holy Land. Today, we have about $300,000 a year that we give out to scholars from around the world to come here and work on their research projects. And so the summer is different, but during the normal school year, you will find all sorts of kids working on PhDs, all the way up to senior scholars working on very specific projects that are archaeology in nature, biblical in nature, language in nature, historical in nature, and so on. So despite the fact that archaeology is in our name, we kind of do any ancient. So I invite you all to come at any time and see what kind of strange people we hear at any given moment. Open to the public? To this extent, this is a residential research institute, which means that our researchers are here. So we allow the public in as long as they don't bother the people that are working. So yes, call me if you want to come and visit sometime, but don't just show up. There was another question? It's yeah. Like volunteers can join on the research and whatever. We are connected to a number of American and other foreign excavation projects here. So if you are interested in a dig, call me. I can help find you a place for you. Yeah. Can you whet our appetite with new things from Megiddo that we haven't heard? So we are now just at the end of week four of Megiddo. You've all heard of Megiddo? Sure. Yeah, of course. I love that question. It makes me feel good. yes, we are at Megiddo working in five major areas. I invite you all to come and visit us. We're two more weeks in the field. If you want to organize something together, you can talk to me and I can arrange it. We're working in four areas that are working in the Middle Bronze Age, which is nice. But two areas working in the Iron Age, the famous Solomonic Gate at Megiddo, which is first discovered by the University of Chicago in the 1930s, has never been touched until a few weeks ago. It's a question if it's happened or not, no? Not really. It was 50 years ago, whether or not Solomon built this thing. And I think there's one archaeologist left on the planet who built onto this. But the was almost certainly built during the Umrite dynasty of the Northern Kingdom. Omri, Ahab, take your pick. Finkelstein is happy with it. He's the godfather of my children, so I have to. Oh, yeah, so I think it's the Sandok. Finkelstein. Yeah. So I can't say anything bad right now. But ask me later. So what? Tell us what they found. You have to turn off our recording machines. I will leave it. Oh. So, off the record stuff. Off the record stuff. So the gate itself, while still dated to the Omrite period, we understand in relation to the local stratigraphy. Are you shushing me? No. No. That lady.
The gate in question, while we still maintain that of the Omurai dynasty, is earlier in the stratigraphic sequence at Megiddo than we thought. Not that we thought, but there was always some sort of question. I think we've kind of nailed it down. Okay, the third wall? The third wall. Let me start with this photograph. It's hard to show 400 people one photograph. Okay, I will rotate around and I will even pass it around, so don't panic if you can't see it. What you are seeing here is a photograph from 1927. The front of the Albright, taken from the courthouse just across the street. And you see in the foreground excavations going on, which have not been documented, fortunately, except by this photograph, underneath the street. And slowly you can see how empty it is. How empty it is. This is always, everybody notices this. The third wall. Okay, it's not so long ago, and look how empty it is. No, of course. Even, you know, 50 years ago, it would be not too dissimilar. You, I believe you saw the third wall fragments already by the American consulate and the Yellow Gation, right? So those are all out here. In comparison. Comparison of this picture. I will rotate for all of you. You look like Moses holding the tablets. Thank you. I also thought that. The wall comes here, the other way around? And you see that there's a perpendicular wall that is encountering this. This is one of the main gates of the third wall. The wall continues onto our property as and is in fact underneath the far foundations of that building there. I think you all walked around that way. You all walked on the third wall. What's great about this image is that it shows you, of course, one of the main gates from the north into into Jerusalem in the first century. It also shows you that Salah ed-Din was an important road for the last 2,000 years, and we're happy to have an address on that street. They found any Roman siege, anything from the Roman asking if, like in the Russian compound, that you find evidence of the Roman siege. Things were not so good, so nothing much more than this photograph and the base plans. However, on our property, we deemed several segments of the wall, which you can see today, but 1930s, underneath our parking lot in that back corner, one of the towers was excavated and does show up on several of the more recent plans. In fact, if you went out back and around, you'd see that there's a masonry that's sticking out of our perimeter wall that is part of that wall as well. In the 1950s, one of the directors, one of the directors was looking in this corner of the property and came down on a Byzantine mosaic, a small fragment. He was digging a trench for some irrigation, so it's like this wide. And beneath that, he found other fragments that are probably related to the wall. Speaking of Byzantine mosaics, during the excavation under the parking lot of the tower, there were several Byzantine graves, which were thought to be graves of monks. So there may be a Byzantine monastery somewhere on our property. Who can say that? Can any of you say that? I can say that. Didn't dig. You should dig. Actually, wait. You should have the proper authorities giving the official stamp. Okay. Blah, blah, blah. Okay. Great, so we definitely have a fragment of the third wall here. The trajectory is right, we have one of the towers. We definitely have later reusage of the area in the Byzantine period. We are planning excavations maybe next year in this corner of the property, which will reveal part of that. So you should all come back 1 year from now and see. Or if you have money, you should send me so we can dig more of it. It's my obligation to ask. Yes? You mentioned the perpendicular wall. The third wall? Yes, the one in the picture here. So the third wall is this way, and you have this perpendicular wall. This is part of the gate, a gate that is under Salah ed-Din Street. Sorry if I wasn't clear about that. All right. So the wall coming this way, and a perpendicular wall. So when Titus was here laying siege to the city, I'm sure these doors were shut. Is there any exit?
Then. So we walk around? Yeah, let's just say, you saw us, but just where? Trying to think of something that's really exciting. This also the parking lot. It's interesting to see the tower. Okay, would you like to see my parking lot? Yes. Yeah. I've never been asked okay. that. Good. I will hand this to you. You pass it around. Somebody. The rest of us will go to the back and to the left area where there are a bunch of people, and we'll stand on the location tower. Thank you very much. כן, בדיוק. חברים, זה מגדל מספר 7. מגדל מספר שטח 8, ובהמשך בתוך השכונה, לסיור הבא. זה שטח 7? יש סוכניק ומאיר חילקו את זה 8 חלקים. איפה הצילום? עוד מעט, אוקיי, עוד מעט. עוד מעט אני אהיה עם רמקול, בסדר, עוד מעט. Many of the foreign excavation projects rent space here to store material here. Yeah, like Lahish is working with us now, and we have Tel Arani, which is here, God, and so on. But the outdoor archaeology lab is located exactly on top of the location of one of the towers from the third wall, which is roughly where I'm standing now. So I suppose I'm standing on the inner face of the wall, and as you know, the wall is some 4 meters, something like that, off in that direction. It was only located here by the excavations on the property. The Byzantine cemetery that I referred to was underneath all of you folks here, so you're on hallowed ground, so be careful. The direction of the wall, from here to here? Yeah. That means the building is back on the wall? Yeah. At least partially, yeah. Go ahead. One second, I... Yeah. So guys. כן. חברים, מכון אולברייט בעצם מסומן גם על המפה שחילקתי לכם. הוא מסומן מתחת לרייש, קו חפירות סוכניק ומאייר. אפשר לראות שם את המבנה ממש. ממש מתחת לרייש. רייש של מה? קו חפירות סוכניק מאייר, הקו הכחול. הרייש של מאייר? איזה רייש? סליחה, יפה. חפירות, הרייש של חפירות. קו חפירות. אפשר לראות את המבנה של אולברייט, ממש. עכשיו, אם נצפין את המפה, כלומר נעמוד ככה, אפשר לראות שהקו ממשיך עוד קצת, איפה שהקוף של הקו, ושם בעצם נמצא המגדל המזרחי ביותר שסוכניק ומאייר חשפו, נקרא שטח ח' או שטח 8, לא משנה. והוא נמצא בערך 300 מטר לכיוון ההוא, בתוך חצר של איזה בית של משפחה מקומית. האמת היא, זה גם היום במגרש חנייה. אז זוהי בעצם הנקודה המזרחית ביותר שבעצם נחשפה, ומאותו רגע יש הצעה מקובלת ויש את ההצעה שתיארתי לכם מקודם, ואת זה באמת נשמור לסיור אחר. אז זהו, מה שנעשה עכשיו... לגבי השער, למה פה? אוקיי, נכון, לגבי השער. השער שהיה בכניסה לאולברייט מכונה שער אנשים, ככה יוספוס מכנה אותו, שער אנשים. יש באמת מקורות במלחמת היהודים שהרומאים נכנסו משם, טיטוס רחב, הדרך הראשית יצאה משם הצפונה. השער הראשי של ירושלים מצפון היה ממש בכניסה לאולברייט. סוכניק ומאייר בשטח וב, שטח 6, חשפו את השער, הוא בעצם היה חסום, אבל היה שם שער, לידו גם היה חדר, ופשוט שער משמעותי בחומה. בחפירות הצלה שנעשו בשנות ה-90, מצאו את הדרך הזו. כלומר, באמת, הדרך הייתה, והשער... הפתיחה של השער היו כמה מטרים, זה לא כל כך משמעותי, אבל כמה, 4, 5, 6 מטרים, הפתיחה שלו, ולידו מגדל, לידו חדר, שער בחומה השלישית. היום הוא בדיוק בכניסה מאיפה שנכנסנו לגדר של אולברייט, מתחת לכביש של רחוב סלאח א-דין. היו כמה מגדלים. בחומה השלישית יוספוס מתאר שהיו 90 מגדלים. לא פחות ולא יותר, 90 מגדלים. הוא מעולם לא הגזים במספר. יש... בוא נזמור את 9. לא משנה. בספר מתתיהו הוא מתאר... לעתים הוא מדייק, לעתים פחות, לא משנה. חומה מרשימה, כאן היה שער.
שטח ו, שטח ז, אנחנו נמצאים עליו, ושטח 8 שנמצא בכיוון ההוא. יש לכם עוד שאלות? כן. שטח 8 זה הפינה של התכלת. שטח 8 זה בדיוק הפינה של התכלת והחום. יש פה שניים, יש פה שני... לפני הקו, לפני שאני אומר קו חפירות סוכניק מאייר, יש שם את התכלת ואת החום הזה, יש שם מבנה קטן. יש שני מבנים בפינה שלהם. בדיוק, מבנה אחד, היום יש שם ביטוח לאומי, שם ביטוח לאומי, סניף של ביטוח לאומי, ובפינה הזו סוכניק ומאייר מצאו מגדל נוסף עם נטייה מזרחה. ומאותו רגע, כמו שאמרנו, אפשר לראות את זה היום? אפשר לראות רק את השטח. משם יוספוס מתאר שחומה הגיעה לאחד ממגדלי הפינה. ואפשר לראות כאן את המרובה בפינתי, איפה שהמזרחי, יש שם את ההי, מאז יש מרובה. זה שיא הגובה שמעל מוזיאון רוקפלר. ולפי דעתי זהו מגדל הפינה שיוספוס מתאר, כי זה בשיא הגובה, מגדל הפינה צריך להיות במקום גבוה ושולט. כלומר, אם היה פספנוס במגרש הרוסים, מגדל הפינה יהיה בצד השני ממול. עכשיו, משם יש מחלוקת בינך לבין שאר החוקרים. מחברת, אם מישהו מצא מחברת, לא, מצאו מחברת. מאותו רגע יש מחלוקת, כן. הקו הירוק זה ההצעה, מה שנקרא, המקובלת. והיא ירדה, ירדה דוך לחומת הר הבית, שמכונה אצל יוספוס החומה הקדומה, לטעמי. הקו החום הוא הקו ההגיוני יותר, ולמה? כי מכמה סיבות, אני ככה אמנה אותם בקצרה, יוספוס מתאר שבעצם החומה הקיפה את רובע בית זיתא. סבבה. רובע בית זיתא זה הרובע שנמצא ממול מצודת האנטוניה. מצודת האנטוניה נמצאת כאן בפינה של הר הבית. אז אם יוספוס מתאר שהחומה הקיפה את בית זיתא, היא צריכה להקיף את בית זיתא ולא את הקיבה שנמצא עליה מוזיאון רוקפלר. אבל הקיפה אותה מבפנים או מבחוץ? לא, הקיפה את הגבעה, את גבעת בית זיתא. דבר אחד, הקיפה. זה עניין אחד. עניין נוסף. אבל אצלך גבעת בית זיתא בחוץ. לא, אצלי גבעת בית זיתא היא בפנים. יש חופרים שבגלל שזה לא התאים להם, מכל מיני סיבות, הם קראו לגבעה של מוזיאון רוקפלר גבעת בית זיתא. אבל יותר פנימה. ואני אומר ממש לא נכון, תסתכל, תקרא טוב את יוספוס, תראה שזה מול האנטוניה. אל תקרא לגבעה של מוזיאון רוקפלר גבעת בית זיתא, כי גבעת בית זיתא היא מול האנטוניה. האנטוניה זה המבנה בפינה הצפון מזרחית. טוב, זוהי נקודה אחת. צפון מערבית, אתם צודקים? יפה, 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 יפה מאוד. עכשיו, דבר שני, אני מזמין את כולכם להסתובב באזורים שאנחנו פחות מסתובבים בהם בעיר העתיקה. אם מישהו ילך ויטייל ברובע המוסלמי ויעלה מאזור ברכות בית חיסדה, יש שם ברכות בית חיסדה, סנטנה, לכיוון שער הפרחים, ירגיש ברגליים עלייה משמעותית מאוד. ומקום שמתאים לשים שם חומה מבחינה ביצורית, כלומר יש שם עלייה מאוד תלולה, שהיום רוב האנשים פחות מסתובבים שם, והמפות גם פחות מדייקות, כי כל כך הרבה בנייה יש שם, שהשיפוע לא ניכר כל כך, יש שם הרבה בנייה. השיפוע הזה באמת מתאים לשרידות של חומה, או מתאים ככה לחומה משמעותית. זה אחד, זה שתיים, שלוש. בריכות בית חיסדה ובריכת ישראל. בריכת ישראל זו בריכה שהיום היא בעצם נעלמת, היא מתחת למגרש חנייה, באזור שער השבטים שליד שער העריות. זה מגרש החנייה שנכנסים שם מאזור שער העריות. בריכת ישראל. בריכת ישראל היא הבריכה הגדולה ביותר בבריכות ירושלים. בריכת ישראל, על פי דעתי, לא התאימה לשתייה. גם אביונה כותב על זה, וגם שאלתי איזה ככה אידיאולוג, מישהו גורש שמתמחה, וגם אביונה מתייחס לזה שיש שם בריכה ענקית שכנראה לא מתאימה לשתייה. מה יכול להיות שהיה שם? בברית החדשה מוזכר שבסמוך למקום היה שער שנקרא שער הצון. שער הצון. יכול להיות שאותם חבר'ה שחנו במישר, שאנחנו בעצם נמצאים באזור המישר, אותם מחנות, היו צריכים להביא קורבנות. ואיפה מתאים שירכזו את הקורבנות, ואיפה שהיה מאגר מים גדול, ייתכן שברכת ישראל שימשה כפונקציות לקורבנות ולא כפונקציות לשתייה. בנוסף היא גם שימשה כביצור, היא שימשה בעצם כחפיר, ויוספוס מתאר, בעצם סליחה, יוספוס לא מתאר, שהרומאים
ניסו לפרוץ דרך חומת, דרך האזור הזה של הר הבית, כי ב-11 שימשה כחפיר. ולכן החומה הזו כנראה הייתה מחוץ לעיר, היא שימשה כביצור משמעותי. I'm sorry if we are holding you. No, go. Okay. אז ברכת ישראל בעצם שימשה כחפיר משמעותי, ולכן הייתה מחוץ לחומות, וייתכן ששימשה באמת לצון. בסמוך אליה ייתכן והיה שער שנקרא שער הצון. זה לגבי ברכת ישראל. בסמוך אליה יש את הבריכות, שנקראות בריכות בית חיסדה. גם פרופסור גיבסון טוען, וגם אחרים, שבעצם הם שימשו לטהרה, לטומאה וטהרה. כלומר, יש שם כנראה מקווה ציבורי גדול. יש חוקרים, ביניהם אייל רגב ואחרים, וגם בעצם כולנו מכירים את משנה בשקלים, שהכינו את המקוואות לעולי הרגל טרם כניסתם לעיר. ייתכן שבעצם הבריכה הזו שימשה כמקווה לאנשים שהקפידו על טהרה טרם כניסתם לעיר. לכן זה בחוץ. עכשיו רגע, אני אמשיך. בברית החדשה ביוחנן כתוב שהמקום הזה שימש כמקווה לפסחים וכל מיני אנשים ככה מוגבלים, ומזהים את המקווה הזה עם ברכות בית חיסדה. מחוץ לעיר. אחר כך אני אמשיך. יש חבר'ה מקת קומרן ששמרו יתר על המידה על עניין של טומאה וטהרה, והקפידו לא להיכנס לעיר בלי להיות טהורים. לכן המקווה הזה הגיוני שהוא יהיה פשוט מחוץ לעיר. בנוסף עם ההתעסקות שם עם הצון, בנוסף עם הטופוגרפיה, בנוסף עם יוסף בן מתתיהו, בנוסף עם דיוק מאוד מסוים שיוספוס אומר שהחומה השלישית נפגשה עם החומה הקדומה של תעמי, חומת הר הבית, בנוסף לתיאור של הקרבות במרד הגדול, ככה הגעתי למסקנה שבעצם החומה היא קצת יותר לבפנים. איפה הבריכות שהזכרת על המפה? הבריכות בעצם מצויות כאן, אפשר לראות את ברכת ישראל בפינה הצפון מזרחית של הר הבית, וסמוך אליה יש שם את ברכת בית חיסדה, קצת מערבה משם. אם אנחנו הולכים עוד צפון, אפשר לראות שם את חומת העיר העתיקה של ימינו, והמבנה הגדול הזה בעצם זה מוזיאון רוקפלר. כן. יש משהו שמוצא רוקפלר. כן, כן, אני פתוח לבמה. זה גדול, גדול. מים כל כך גדול, הוא שר מחוץ לחומות. מים זה זהב. מים זה זהב, זה בירושלים. אכן, באותה תקופה, זו שאלה שעלתה גם מול המנחים שלי, דנו בזה, וזו שאלה מצוינת. מה שמך? נחשון. נחשון שואל שאלה, איך מים הושארו מחוץ לחומות? אני אסביר לכם. בתקופה הזו היו אמות מים שזרמו לירושלים, האמה התחתונה, האמה העליונה, אלה היו מים לשתייה. השאלה שעלתה היא באמת איך אנחנו משאירים מים, ובריכה פתוחה לא יכולה לשמש כמים לשתייה. אני באמת, זה גם אביונה, כל הבריכות היו פתוחות, הם לא שימשו למים לשתייה. היום התקן בבריכה סגורה הוא כמה ימים, אני לא מדבר היום, אבל גם אנחנו קצת מפונקים, אבל הדירות ככה בכיר אמר חודש מקסימום, אחר כך המים אם יהיו יתאפשו, יזדהמו, יתושים וכולי, זה מתאים לרחצה, אולי שבהמות, לשתייה שבהמות, לרחצת המקדש, you name it. אבל, סליחה? בריכות שלמה פתוחות, אבל בעצם היו כמו מעביר מים, כן, זה היה מים נכנסו, מים יצאו. מים פתוחים הם בעייתיים להגירה. זרמו לסטרוטיון. בריכות בית חיסדה לא זרמו לסטרוטיון, ורק שנייה, רק שנייה אני אגיד עוד משהו. יש בריכה שנקראת בריכת חזקיהו, שהיום היא קצת זה, וגם היא בעצם שימשה כביצור. גם היא על פי קלונר, החומה השנייה עברה לידה, בסמוך אליה, וגם היא שימשה לביצור. כלומר, הבריכות המים הפתוחות לירושלים, לאו דווקא שימשו לשתייה, המים לשתייה כנראה הגיעו מאמות המים. לשימושים אחרים, כן. אסטרוטיון, הם היו שימשו כחפיר, כעניין צבאי. בתוך החומות גם יש שיטות. סליחה? גם לדעתך, היא בתוך החומות. היא בתוך החומות לכל השיטות, היא שימשה כחפיר. בנו את האנטוניה. אותה מידה גם ברכת בית ישראל, אבל בתוך החומות זה חפיר. באופן תיאורטי, יכול להיות, אבל אין צורך, אם יש לך כזה ביצור גדול, עוד רגע, אם יש לנו כזה ביצור גדול, למה להקיף אותו בחומה? למה להשקיע כל כך הרבה משאבים אם יש לך ביצור גדול? אז טוב, אנחנו עוד שאלות, אני אשמח במייל. כן, בדיוק. חבר'ה, תודה רבה ליוסף שפייזר. מה תהיו? תודה רבה למטיום ממכון אולברייט. תודה רבה. חבר'ה, את המכשירים המלכותיים, בשער יש את אמיר לבנה,
בשער למסור אותם, ולנתק את האוזנייה.